השאלה הזאת למעשה יש לנו שאלה על הנפקת זכויות למשקיע, שהסיפור הוא כזה. אנחנו יודעים שכל מי שמחזיק 4 יחידות של מניה יקבל 2 יחידות זכות. כל זכות למעשה, כדי לממש אותה, צריך להוסיף 492 אגורות, ואנחנו יודעים שביום מקום, בסוף יום מקום המחיר של המניה הוא 654. עכשיו למעשה יש לנו כמה וכמה טענות שאנחנו בעצם צריכים לבוא ולבחור מהי הטענה הנכונה ביותר. טענה א' באה ואומרת שכל המשקיעים בהכרח יממשו את הזכויות. אנחנו יודעים שהטענה הזאת היא לא בהכרח נכונה מסיבה מאוד פשוטה. הזכות, תשמע כן, היא אפשרות למשקיע להוסיף את אותה תוספת מימוש ולקבל מניות. אנחנו יודעים שיש משקיעים שיכולים לבחור דווקא למכור את הזכויות ביום המסחר בזכויות ולמעשה להעביר אותם למשקיעים אחרים. מה שאומר שטענה א' היא לא בהכרח נכונה. טענה ב' באה ואומרת שמחיר ה-X של המניה יהיה 119 אגורות. בואו נחשב את מחיר ה-X ונראה אם זה נכון. מחיר ה-X למעשה מחושב לפי כמות המניות שאנחנו מביאים עם המחיר שלהם ועוד כמות המניות שאנחנו מקבלים כפול תוספת המימוש. כל זה מחולק למעשה בכמות המניות שתהיה לנו בסך הכל. למעשה יש לנו פה כמו חישוב ממוצע של כל העלויות. אנחנו בעצם מקבלים שמחיר ה-X שווה ל-600, מה שאומר שטענה ב' היא לא נכונה. טענה ג' באה ואומרת שמחיר המניה ירד בהכרח במהלך יום המסחר ב-X. מחיר ה-X שנקבע לנו הוא בעצם המחיר הבסיס למסחר במניה בבוקר יום ה-X. האם מכאן המחיר בהכרח ירד? זו טענה שלא בהכרח אפשר להגיד אותה. המחיר יכול לעלות, המחיר יכול לרדת. אין סיבה שבהכרח המחיר באמת ימשיך וירד. לכן טענה ג' היא לא טענה נכונה. טענה ד' באה ואומרת שהמחיר לזכות, מחיר הבסיס לזכות, לחלק למחיר ה-X, יהיה שווה ל10%. האם הטענה הזאת נכונה? לצורך כך אנחנו צריכים לחשב את המחיר הבסיס לזכות. מחיר הבסיס לזכות למעשה מחושב כמחיר ה-X פחות תוספת המימוש. זאת אומרת, מחיר הבסיס לזכות הוא 600 פחות 492, ולמעשה שווה ל-108. אם אנחנו יודעים שמחיר ה-X הוא 600, למעשה נקבל שהשיעור של מחיר הבסיס לזכות ביחס למחיר ה-X הוא 18% ולא 10% כמו שטענה ד' אומרת. למעשה הטענה שהייתם צריכים לסמן היא טענה A, שאף טענה פה היא בעצם לא נכונה.